עצמה, נמצאת בפועל בפלייאוף התחתון, והלחימה בשבילה זה כמו משחק גמר גביע, בשביל קודם כל להבטיח את המקום בפלייאוף העליון, ואחר כך אולי לחדש את התקוות. תחילת המשחק, שופט דקל צינו. אנחנו כמובן עם הכדור הראשון, יאיה פיטי, הולך דווקא קדימה לקבל את הכדור הארוך, הכדור עכשיו של נינו, כדור גבוה, מוחמד חטיב נוגח, והכדור הזה בידיים הטרות של השואל, לא, מעדיף שזה יצא החוצה. אחי נצרת כמובן עם הרכב חסר מאוד, אמג'ד סלימן נמצא בחוץ, אחמד שבן, שם קיואן ושלומי חנוכה עם חמישה צהובים שהגיע, הם צהובים כבר מהפועל פתח תקווה היום, מוצא את מקומו בספסל. מבחינתו של שלומי דורה, הוא חייב להרכיב כמה שיותר שחקנים שצריכים להוכיח, לא קודם כל ולהם את המקום בהרכב. צליל חתוקה עם כדור גבוה, ג'יארה מחכה שם, אבל הכדור הזה חומק מהקפטינה הלכות הבא, הכדור עכשיו גבוה, פאדיס דן מנסה, קייס רנם, הכדור הולך לאחור, מוחמד חטיב שם את הראש, עידו אקסיברד לא מגיע, מישאל מקדים אותו, ועכשיו יאיה פיטי מעיף את הכדור הזה, היה שם נבדל, השופט אומר, עכשיו הוא אומר, היה שם נבדל. ושוב אנחנו מסתכלים לקהל של אחי נצרת, יום שישי, 3 אחרי צהריים, התרגלנו לכמויות אדירות של קהל, אבל היום הקהל אומר את הדברים שלו, כמעט בקושי 100 איש עושים את הדרך הקצרה מנצרת לאילות. כמה כואב הלב לראות את הכמות הדלה הזאת של הקהל כאן בכי נצרת. יאיה פיטי עכשיו שולח את הכדור לעברו של אקסיברד, מנסה לנגוח למוחמד חטיב שמעדיף או מסתפק בקרן. כדור קרן, ספואן חלו לוקח את הכדור הזה, הכדור עכשיו עולה גבוה, מי ינגח את הכדור הזה דווקא? אחי נצרת, אבל הכדור עוד לא נגמר, חוט הבא, שוב מחזיר את הכדור, הנה הנגיחה, אבל עכשיו גם עם הכדור הזה רמת השרון, או פעם הכדור עולה גבוה, או פעם נגיחה דווקא של מישאלוב, חוט הבא שם את הרגל לידיים של השוער, יופי של התקפה של אחי נצרת, כבר בפתיחת המשחק כעבור 2.5 דקות של כדורגל, אחי נצרת מרגישה בבית, עכשיו אקרם שולח עם הכדור, אקרם מול פאדי זידן, תחמן פאדי, אבל הכדור עכשיו בוגד בו ויוצא החוצה, כדור חוץ. חוט הבא, מוחמד חטיב נוגח את הכדור הזה לאמצע, נמצא שם ספואן חלו מנסה לשים את הראש, פאדי זידן משתלט קודם על הכדור, יופי של כדור, פאדי הולך לאחור, עכשיו הכדור הזה גבוה, אברהם צ'וקו לחפש את גיארה, גיארה ג'וף נופל, השופט אומר אין כאן כלום, יאיה פיטי משתלט על הכדור קודם כל, פאדי זידן שם את הרגל והכדור יוצא החוצה לכיוון של השוער גד עמוס. אדם עושים הכדור, כדור עכשיו של יאיה פיטי, חטיפה של פאדי זידן, חייז ריינם שם את הראש, אבל הכדור או פעם גבוה, יש שם סוג של סלט, עכשיו הכדור הולך לג'וף גיארה, והכדור הזה בורח מגיארה. נהל חוט הבא, כדור גבוה של נהל חוט הבא לאמצע, עכשיו הכדור גבוה מאנדרי לונגו, חוט הבא עוד פעם שם את הרגל והכדור יישאר לטובת רמת השרון, צ'וקול שולח את הכדור, ג'יארה הולך לאחור, רחמת חטיב נסה להפריע ואחרי זוכה בכדור הזה, הכדור עכשיו עולה גבוה
ועדי זידן מחכה, קייס גנה מנסה לנגוח, אבל קייס לא פוגש טוב את הכדור, והכדור בידיים של השוער גד עמוס. עמוס, כדור גבוה, כמו שמחמד חטיב לא מגיע לכדור הזה, אביטן מקדים אותו. עכשיו עידו אקסיברד משתלט על הכדור, אקסיברד הולך ימינה, ועל הכדור לא מגיע לחוסן סלח. השופט אומר, כדור יוצא החוצה. הפעם הכדור אצל הבית דבר רבי, עובר את הראשון, את השני, כדור זה יוצא החוצה, נשאר לטובת אחי נצרת. אקרם שריח דוחף ועולה קדימה, סלח מחכה לכדור, אחי נצרת רמת השרון כמובן, ועכשיו הכדור לקברו של גייס גנם, אבל לא מגיע לשם, ועדיין הכדור אצל נייל חוטבה. תכף נהיה מהרכיבים של שתי הקבוצות. חוטבה מנסה שוקול, אני שומע אותך טוב מאוד, נייל חוטבה, הכדור עולה ויש לנו כדור קרן. אני איתכם. ומי שמאשר את הדברים שלכם הוא קפטן הקבוצה שלא יכול לשחק, אמג'ד סולימן, הסופל שבר ברגלו, או כאן בלידינו בעמדה, אומר, לא תיארתי שזה נראה ככה, גם הוא מופתע מאיך שהדשא נראה. כשאתה משחק, אתה לא פחות רואה את התמונה הכללית, והיום הוא גם מאשר את הדברים שאתם אומרים, ואנחנו כמובן עם ההרכבים של שתי הקבוצות. אחי נצרת עם גד עמוס בשער, נאיל חוטבה, יאיה פיטי, אקרם שריח, ספואן חילו, בקו האחורי, חסן אבו זייד, אמיל נינו, עובייד הרביע, חוסן סאלח, חמודי חטיב ועידו אקסיברד, באחי כמובן, אין את אמג'ד סולימן, לא אחמד שעבן, לא הישם כיוון, ולא את שלומי חנוכה שהגיע עם שלושה צובים מפתח תקווה, וצבר עוד שלושה, לכן היום לא משחק. צליל חתוכה בשער של רמת השרון, משה מישאלוב, גל בראל, אברהם צ'וקול, דניאל בורחל, בר אביטן, אנדרי לונגו, פאדי זיידן, דור כוכב, ג'וף ג'יארה וקייס רנן הם 11 של חיים שבו, שמבחינתו רוצה להמשיך במומנטום משבוע שעבר ומרגיש שיכול לעשות זאת, וגם הוא כמובן מתייחס למצב הדשא הרעוע והמשטח הקשה כאן. אולי עכשיו עם קייס רנם, שנייה רז, קייס רנם מחזיר, ג'יארה חוצה, יופי של בישול של קייס רנם, אבל ג'יארה עם הכדור חזק מדי בועט החוצה. בבקשה רז. כן, וללא הנהלה גם, נכון רז? נכון. רז, אני יכול... אני יכול להוסיף כאן שהכל כמובן מתחיל אצל הקפטן, שהוא גלי באמת תושייה וקפטן אמיתי, אמג'ד סולימן, אומר להם במפורש, אנחנו שמים הכל בצד, לא מעניין אותי מי אמר מה על מי, הכל שמים בצד, כי יחידה אחת אנחנו לא עולים, אבל היום לצערנו אני מסתכל על היציע עם רז, בקושי 100 אוהדים, אני יכול לספור אותם, לא התרגלנו יום שישי, בשלוש, אין ספק.
ובכן, עם הדיווח הזה אנחנו כמובן חוזרים למשחק, ועדיין טקו אפס נאופס בין שתי הקבוצות. ראינו בקודם הזדמנות טובה של ג'יארה, פקייס גנן מוריד לו יופי של כדור עם העקב, אבל ג'יארה התלהב מדי ובועט החוצה. ועדי זידן ליד הכדור הזה, יכול להיות מצב מעניין לטובת רמת השרון, שרוצה כבר את השער הראשון כעבור 10 דקות. חומש שחקן אחד בלבד, דובי דאבו רבי מחכה ליד הכדור, רמת השרון, הכדור עולה, הנה הנגיחה, והכדור הזה יוצא החוצה לכדור קרן. כדור קרן בצד הרחוק מגד עמוס, ודור כוכב עושה את כל הדרך הנגדית עכשיו. דור כוכב, כדור קרן לרמת השרון, מחפש את השער הראשון. כוכב, הכדור שלו עולה גבוה, מיגח זידן. לא מגיע לכדור הזה, עובדה אבו רביע. אכן, משאיר את הכדור לצאת החוצה, והכדור כמובן לידיים הפתוחות שלו. עכשיו מואמן סאלח עושה את הסיבוב. חוסיין, הכדור שלו גבוה, והשוער, ללא שום בעיה, מקדים את חוסיין. כדור גבוה, חזק מאוד, פאדי זידן לא מגיע לכדור הזה. ספואן חילו, בתופקד באמצע, בכנף משחק מומן סאלח, חוסיין סאלח, וחמודי חטיב בצד השני, עידו אקסיברד בחוד. חסן אבו זייד שולח את הכדור הזה, מישיילוב, ללא שום בעיה, נוגח את הכדור הזה. עוד פעם, חסן אבו זייד, נוגח, יופי של כדור. נעל חוטבה משתלט קודם על הכדור, מתחיל את הריצה, דור כוכב בא אליו. חוטבה משתחרר לחסן אבו זייד, שוב מחזיר לו את הכדור. נעל חוטבה עכשיו עוד פעם. מגיע אליו בר אביטן, הכדור לאמצע יכול להיות מסוכן. אקסי ברד מחכה, ועכשיו הנה הביטה, חלש מאוד. ביטה כזאת, היה חייב חוסיין סאלח לכבוש או לאיים על השער של סלחתוקה. אבל הכדור פשוט לא מתלבש לרגל שלו. עובדה אבו רביע. נינו, כדור טוב, חמד חטיב שם את הרגל, רוצה קרן, והשופט אומר, הכדור הוא כדור, קרן. ג'יארה פשוט לא מאמין שהכדור יוצא. חוסר אחריות של השחקן הזה. ג'וף ג'יארה יכל להדביק את הכדור, עדיף שלא, היה בטוח שכדור הוא לטובתו, אבל הכדור דווקא הראתו. כדור קרן, ספואן חילו עם הכדור, אחי נסרט מחפש את הראשון. ספואן חילו, הכדור שלו עולה גבוה, מי נגח את הכדור הזה, מי המשיך? חוסיין סאלח מחזיר עוד פעם לנהל חוטבה, מישאל ומצא שם חוטבה עם בורחל, משתלט על הכדור, חוטבה מחזיר את הכדור לאמצע, מישאל ונוגח עוד פעם. חוטבה מנסה לעבור, הייתה שם חסימה חכמה של דניאל ברוכל, הכדור הזה יוצא החוצה. חתוכה, אנחנו 12 דקות של כדורגל, עדיין טקו 0 בין שתי הקבוצות. אחי נצרת שמערכת את רמת השרון. חתוכה, אקרם שליח נוגח, עד מוחמד חטיב לא מגיע לכדור הזה. צ'וקול, עכשיו חטיב שם את הרגל הגבוהה, הייתה כאן אווירה של צ'וקול, אומר השופט, ואכן צודק, אברהם צ'וקול נניב את הרגל, השופט שורק. אקרם שליח נובר רבי בצד ימין, היה פיטי מעדיף לקחת את הכדור הזה. היה פיטי, הכדור שלו עולה גבוה לכיוון של מוחמד חטיב, שם את הראש, לא מגיע, והייתה שם אווירה של מוחמד חטיב על גל בראל הקפטן של רמת השרון. חתוכה רואה את התנועה של קייס גאנם שלח לו את הכדור, קייס גאנם כמעט מקדים את נינו, הכדור הולך לאחור, דור כוכב, פאדי זידן מחזיר את הכדור עוד פעם, זה מסוכן, עכשיו זידן נופל, קייס גאנם אומר הופלתי, והשופט אומר לא היה כלום, בורחל. חוסיין סאלח עושה את הסיבוב בין שני שחקנים, מנסה עכשיו חוסיין סאלח והכדור לכבוש מוחמד חטיב, משתלט על הכדור, לא חד בפעולה האחרונה מוחמד חטיב,
הכדור עכשיו אצל פאדי זידן, מחכה לקייס גלם להצטרפות שלו. פאדי זידן בין שניים ירוקים, מנסה לעבור עד הפאדי זידן, והכדור הזה יוצא החוצה. פאדי זידן מנסה לבעוט, חלש. כדור חזק, חטיב מנסה לנגוח, קייז רנם מנסה ועל הכדור הרחוק ממנו, אברהם צ'וקול לוקח את הכדור הזה, דור כוכב עושה את התנועה, מקבל את הכדור, כוכב לא מגיע לכדור, עכשיו קייז רנם כן, כוכב מחכה, הכדור הולך לאחור, פאדי זידן מחפש את הוואות, עכשיו הסיבוב, אבל הכדור הזה רחוק מהרגל של לונגו, אנדרי לונגו מנסה ועל הכדור לפורחל, אבל חטיב מנסה להפריע, מישאלוב מעיף את הכדור, לא מסתכן, אבל למה מנוסה הזה? לונגו, קייז רנם, ג'יארה, ג'וף, צ'וקול הולך לאחור, גל בראל, בר אביטן מעביר את הכדור עכשיו, לונגו שולח את הכדור לקייז רנם, קייז רנם נפתח לגל ועל הכדור עכשיו יוצא החוצה. יופי של בישול של אנדרי לונגו, שולח כדור חזק, קייז רנם טיפה מהסס והכדור הזה פשוט בורח לו מהרגל. גד עמוס חתוכה עכשיו ספואן, חלו לא מגיע לכדור הזה, פאדי זידן עם חטיפה, זה יכול להיות מעניין, אמיל נינו, קייז רן עם שניים והכדור הזה מורחק, ג'יארה מנסה, יופי של פולה עכשיו, חוט הבא. הכדור הזה יוצא החוצה, נשאר לטובת אחי נצרת, שופט, מחליף משורקית. נייל חוט הבא. כדור גבוה של נייל, מוחמד חטיב מנסה להשתלט, לא מצליח. ג'יארה, חוטבה, שם את הראש. משחק גס של חוטבה. גל בראל. גל בראל שולח את הכדור הזה גבוה לכיוונו של קייז רנם, גייס מחפש את פאדי זידן, אבל פאדי כבר בתנועת עומק, עובד אבו רבי עם הכדור, עובד אבו רבי מרים את הראש עכשיו, גם הכדור הזה הולך גבוה לידו אקסיברד, מנסה להשתלט, בורחל מקדים אותו, אבל הכדור איכשהו מגיע לחוסן סאלח, חוסן מחפש את מומן ספואן חלו, הולך לאחור, עובד אבו רבי לא מסתכן, מסירה בטוחה עכשיו לאמיל נינו, נינו הכדור לספואן חלו, נינו הולך הביתה לגד עמוס, מתקשים מאוד השחקנים של אחי נצרת לעלות קדימה, גד עמוס שולח את הכדור הזה גבוה, נעל חוט הבא, מוחמד חטיב בורחל שם את הראש, כדור של דר כוכב לקייס רנם, אבל נינו מקדים אותו, נינו, כדור טוב עכשיו לחוסן סאלח, חוסן מול בורחל, סאלח מחכה לעזרה, ספואן חלו כבר מחוסה, אקרם שריח מקבל את הכדור, עוד פעם חוסן סאלח מקבל את הכדור, לא נופל, חוסן סאלח עושה את הסיבוב פעם אחר פעם, יופי של פעולה, ועכשיו דניאל בורחל גובר עליו עד מישאלוב
שמעיף את הכדור. אקרם שריח, מתופקד כקשר אחורי. מעלה את הכדור עכשיו, ספו אנחלו, או פעם, עידו אקסיברד, אמיבט, עידו אקסיברד! החוצה. עידו אקסיברד חייב לבעוט חכם יותר, ואולי להפתיע צליל חתוכה שמסתכל, מופתע מהכדור הזה, יופי של בישול של ספו אנחלו, אבל עידו אקסיברד והפעולה האחרונה פחות טובה. עובד אברבי, מקבל את הכדור, אך היא טובה יותר במשחק הזה. עובד אברבי, הכדור עולה, עד מישאלוב. אקרם שריח. שוב מחזיר את הכדור לאף אחד, והכדור הזה נותן המון שקט ונחת לשחקנים של רמת השרון, כמובן שצריכים את כמה שניות לנשום. צליל חתוכה, כמה זמן עד שיבצע את הכדור הזה? עכשיו הוא שומע אותנו, חתוכה, כדור גבוה. ג'יארה מנסה לנגוח, אבל חסן אבו זייד משתלט על הכדור. חסן, יופי, משתחרר. חסן מעביר את הכדור לאמצע. ספואן חילו, נדחף ספואן. הולך הכדור עכשיו לנהל חוטבה, חוטבה. שניים עליו וגונבים לו את הכדור. בר אביטן משתדר גם עם הכדור הזה. שולח כדור חזק לקייס רנם. קייס! סוכן מאוד הילד הזה. עכשיו אמיל נינו. זוכה בכדור, משתחרר עד נאיל חוטבה. נאיל, יופי של פעולה, נאיל חוטבה. הכדור עכשיו עדיין אצלו. חוטבה, מוחמד חטיב. חוטבה, אופם. הכל צריך נאיל חוטבה. עד מישאלוב. דור כוכב. לונגו. אנדריה לונגו לקייס רנם. משתחרר טוב קייס רנם. פאדי זידן מקבל את היתרון. עד פאדי זידן, יש לו מספיק זמן לרוץ. פאדי זידן. אבל הוא נסגר אצל אמיל נינו. שופט לא שורק לקייס רנם, ופאדי זידן מנצל את העובדה. דומיננטי מאוד פאדי זידן בחלק הקדמי של רמת השרון. אמיל נינו עם הכדור. עובדה אבו רביע. לונגו עם הכדור. עדיין לונגו, אנדרי לונגו, מתן את הכדור עכשיו לפאדי זידן. פאדי זידן לאט לאט מנסה לעבור. זידן ברגל ימין, מעלה יופי של כדור, דור כוכב. שים את הראש, דור כוכב, ואתה כבר כובש. אבל הוא לא מגיע לכדור הזה, יופי של מבצע של פאדי זידן, לאט לאט, משמאל, לימין, מעלה כדור טוב. אבל דור כוכב לא פוגש את הכדור הזה. גדמוס. ואנחנו כמובן כעבור 22 דקות של כדורגל, עדיין תיקו אפס, אחי שולטת יותר, אבל גם רמת השרון יודעת להגיע למצבים מסוכנים, בעיקר מהרגליים של פאדי זידן. עכשיו הכדור לצלמו מסאליח, מנסה עכשיו ספואן חילוב, אבל הכדור בורח החוצה. עדיין תיקו אפס, אחי שולטת, אחי קובעת הקצב דומיננטית, אבל רמת השרון יודעת לעלות למתפרצות בזכות הכישרון כמובן של פאדי זידן הזריז והמהיר. ועכשיו יופי של בישול לראש של דור כוכב, פחות חד, לא פותח בזמן האחרון. דור כוכב לא פוגש את הכדור, ועכשיו עוד מצב מסוכן של ספואן חילו. אין לי ספק שאחי יופי של שער. בואו נשאר, נשאר עם המצב הזה של ספואן חילו, שכל הגבוהים, כולי היה פיטי ואקרם שלך כבר בחלק הקדמי. ספואן חילו ועל הכדור דווקא נמוך, עליי עכשיו! וצליל חתוכה. ללא שום בעיה, מקבל את הכדור הזה עם הערבוביה מהרגליים של כולם שם, מגיע לידיים של צליל חתוכה. אני ראיתי
אני ראיתי תרמת, אני ראיתי תרמת השרון משחקת במגרש הפנטסטי שלה, יד זה, במשחק האחרון שהייתי אותם היה נגד חדרה, קצת לא נראו טוב, וגם עכשיו הם לא הכי טוב נראים, אז מבחינת יכולת הכל דרך פאדי זידן ודרך המהירות שלו, אבל פאדי זידן דרך האמצע ממש מתקשה עם הקרחות שם לכדרר, הוא כל הזמן מושך שמאלה, שם הדשא לפחות בנראות הוא יותר טוב, אולי זה ההוראות שהוא מקבל, אבל שוב, הכל מסתמך על המהירות של פאדי זידן. קייס רנם, חלוץ 9 באמצע, פשוט לא מצליח, הוא מוריד כדורים ברור ובחזה, אבל אחר כך הפעולה השנייה שלו כמו עכשיו, תראו את הכדורים, כל הכדורים אין ספק שאמג'ד סולימאן אחרי סלון נכון, אבל הוא מטר וחצי מאחורי הגב של המאמן שלומי דורה, רוצה להקרין לשחקנים שלו את הסמכות. לא, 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 הוא ביציע, הוא תפס, לא, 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 המקום הטבעי שלו, רז, רז, לא, לא, לא. לא, תשמע, הוא לא מדבר, אבל הוא לא מתערב, רז, רז. הוא מעבר, אבל הוא לא מוסיף מילה אחת, אבל עצם הנראות שלו, הוא לא יכול לשבת בכיסא, אז דומיננטי וטבעי שהוא עומד וחבק את זה. אגב, גם את אדם הדי אנחנו פוגשים כאן. בראל קפטן הקבוצה של רמת השרון שולח את הכדור הזה גבוה אופה בכיוונו של קייס רנם, קייס נוגח הפעם לפאדי זידן, אבל עובד הברבים הקדימו אותו, עובד הכדור עלו גבוה, צפון חילו מגיע וגם אקרם שריח ולונגו עם הרגל הגבוהה עד פאדי זידן נלחם בגופו על הכדור, אנדרי לונגו גם טוב באמצע השם כדורים הגבוהים, עכשיו אופה לונגו נוגח עד אקרם שריח, אקרם מפסיד, הכדור יופי של כדור לקייס רנם, הולך לפינה, קייס רנם מחכה להצטרפות, קייס רנם בועט! לידיים של השוער, יופי של מבצע של קייס רנם, חוטף שם את הכדור, הולך שמאלה ובועט לגוף של גרד עמוס. ג'יארה, בר אביטן. צ'וקול, לא נותן צ'אנס וסיכוי לכדור הזה, בועט אותו חזק, ועל הכדור... יוצא דווקא וישאר לטובת אחי נצרת. 26 דקות של כדורגל, עדיין תיקו אפס כאן בעילות בין שתי הקבוצות, וכל הזמן מדברים על המצב האגום והקשה של הדשא, לפחות בצדדים יש קצת ירוק, איך שתי הקבוצות הסתדרו עם המצב הזה, מעניין מאוד. נעל חוטבה, חסן אבו זייד בא אליו, חוטבה עם הכדור למחמד חטיב, חוטבה שולח את הכדור מוחמד חטיב, צ'וקול, מוחמד חטיב יופי של כדור עכשיו מגיע לרגליים שלו, שחקן של רמת השרון על הדשא, אבל אחי ממשיכה בשילה, ג'יארה על הדשא ופאדי זידן מנסה, חוסן סאלח נלחם על הכדור, לא מוציא את הכדור, ועכשיו הבית אבו רביע, מתחיל את התקפה הזאת, אבו רביע, ברגל שמאל הכדור שלו, עולה לצד השני, עידו אקסיברנט מחכה שם, צ'וקול גם, אבל הכדור עכשיו אצל חסן אבו זייד, ג'יארה על הרגליים, חסן אבו זייד, ברגל ימין, שולח יופי של כדור, הנה נגיחה, והכדור הזה יוצא לקרן. שחקנה של אחי נצרת על הדשא, מוחמד חטיב. פגיעת ראש מסמל לשופט, תכף נתעדכן למצבו, ספואן חלו. יש לנו כדור, והכדור עכשיו אצל ספואן חלו בידיים, הולך לבצע את הקרן בצד הרחוק מאיתנו. שחקנים מנצלים את ההפוגה בכמה לגמות של מים בשמש החמה אבל הנעימה הזאת
ספואן חילאו, קרן לאחי נצרת, הכדור עולה, ג'יאר הזה שמרחיק, הכדור לאחור, לפאדי זידן, עובד אברבי מנסה לדחוף אותו, הייתה שם אווירה, ועובד אברבי אכן מבצע את האווירה הזאת על פאדי זידן. חוסן סאלח חוזר למשחק. דניאל בורחל, פאדי זידן מימין, משמאל, הולך דווקא לאחור לדור כוכב. דור מתחיל להתקדם, האם יבד דור כוכב, זה מה שהוא עושה, הכדור שלו עולה גבוה לג'יארה. חזק מדי. קל מאוד לשמוע את הרעש של הגרעינים כאן באחי נצרת, דממה בקהל. צ'וקול אברהם צ'וקול עם הכדור, קייס גנם נחסם שם, בר גלאל, יאיה, עכשיו הכדור לידיים של השוער, עכשיו אצל הקרב שלך, ספואן חילאו מנסה, זוכה בכדור הזה, ספואן מצד ימין, חוסן סאלח מקבל את הכדור, השופט מאשר את המהלך, חוסן סאלח הכדור עולה, אבל לקרן, לאחי נצרת. כדור קרן לאחי נצרת. דווקא מתפרצת טובה באחי נצרת, חוסן סאלח דרך ספואן חילאו, אבל הכדור הזה הולך החוצה, ועכשיו ספואן חילאו בקושי הולך, הוא זה שיקח את הכדור קרן הזה עד שיגיע, הוא כבר ירגיש טוב יותר. חצי שעה של כדורגל כאן באחי נצרת, עדיין תיקו אפס, ועכשיו ספואן חילאו לוקח את הכדור הזה, ספואן רואה את חוסן סאלח, נותן לו את הכדור, חוסן, שוב לספואן, אין כאן נבדל, ספואן, אחת, שתיים, הכדור שלו עולה, ועכשיו מי בעט את הכדור הזה? דווקא רמת השרון מרחיקה עד חסן, אבו סאלח, אבו זייד, חסן הולך לאחור, נעל חוטבה, מתחיל להתקדם, חוטבה, עוד פעם שולח את הכדור הזה, אידו אקסי ברד מפריע לחמוד חטיב, יופי של גול! וואו! חמודי חטיב! עוצר את הכדור, אחת, שתיים, לפינה, רחוקה, וואו, וואו, מה נגיד על השער היפה הזה של חמודי חטיב, אחת, אחי נצרת, אפס, רמת השרון. כל הקהל עומד על הרגליים, מוחא כפיים לילד הזה, כמה שמגיע לו. חיכה להזדמנות, חיכה להזדמנות הזאת, ועכשיו חמודי חטיב מראה לי כולם מה הוא יודע לעשות, מה שווה הילד הזה. יופי של גול, יופי של גול, מוחמד חטיב. 1-0. קייס רני מנסה, בעל הכדור הזה יוצא. עוד לא יצא, ועכשיו נינו לוקח, מעיף. אשריך. אקרם שריך, לחץ עכשיו אצל רמת השרון, אבל כל המחץ בא עכשיו עובר לרגליים של הירוקים. אחי נצרת מרגישה טוב יותר בבית. הכדור של ג'יארה,
משתלט על הכדור, נוגח לידיים של גד עמוס. צליל חתוכה, שואל את עצמו, מאיפה בא הטיל הזה של מוחמד חטיב? וואה, איך הוא השתלט על הכל. אידואק סיברד לא הפריע לו במהלך, אמר לו תפדל, עוצר בימין, בועט בשמאל, ואיזה טיל הוא משחרר. יש גול נפלא, אין ספק. אברהם צ'וקול עכשיו בצד השני, צ'וקול! אין ספק שחמודי חטיב היה וחיכה לשער כל כך מיוחד, לא לסתם שער, וראיתי את הדמעות מהעמדה הזאת למחמודי חטיב. שלומי דור הראשון לחבק אותו ולהחזיר לו את הביטחון. כל הקהל, אגב, כל הקהל באחי נצרת הגיע עם סקית גרענים, וזה אומר שאנחנו לא באים לעודד, אנחנו באים לצפות, אבל כל הקהל מיד קם על הרגליים, מוחא כפיים לילד הזה, שגם פציעות מנעו ממנו שנה שעברה להיות דומיננטי, אבל לאט לאט מתחיל להשתלב. אני אומר לך, כל הקהל עומד על הרגליים, זורק הצידה את הגרעינים ומוחא כפיים, וכמובן אידו אקסיברד לא מפריע לו במהלך. חמודי כנראה זורק לו הערה, תעזוב את הכדור, הוא רואה ומריח את היכולת הטובה שלו, עוצר בימין, בועט בשמאל, וכל ההמשך ראיתם עכשיו בצד השני, נהל חוטבה, אולי יסדר לנו עוד מצב, אבל הכדור הזה הולך לקרן. דקות טובות של אחי נצרת. יהיה מאוד התקפה רז מסוכנת. קרן לכי נעשה את הכדור עולה גבוה, הנה נגרש 2-0! יאיה פיטי! יואו, יופי של גול! גם אני הרחתי את השער עכשיו, אמרתי לכם בואו נשאר עם המצב הזה. אווירה חדשה וכל הקהל עכשיו. ויאיה פיטי, הוותיק, הוא זה שכובש. איתך. אבל רז, בוא נתעכב על, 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 על שני...
נהל חוט הבא. אקסי ברד שם את הרגל. מתקינים אותנו שרמת השרון התאמנו במגרש קטן, לא מגרש, בשביל להתאים את עצמם ליכולת. שאלה אם בכלל התאמנו או לא. מעניין מאוד מה עשתה רמת השרון במהלך השבוע, אבל הסיפור הוא הכי נצרת שיודעת לעלות ל-2-0. כבר כעבור 40 דקות של כדורגל, וכנראה שיהיה מאוד קשה לקחת את הנקודות מהירות היום. קשה מאוד. ספואן חלו הוא המבשל של השער השני. יאיה פיטי נוגח ישר לרשת של צליל חתוכה, לא משאיר לו אף סיכוי. 2 אחי נצרת 0 רמת השרון. חוסן סלח מנסה, פאדי זידן חוטף את הכדור. פאדי זידן שולח את הכדור לקייס גרנם, אבל נינו, תחנה אחרונה, מעיף. הכדור הזה יצא החוצה. דניאל בורחל מקבל את הכדור. לונגו. בורחל לא בורח, והכדור עכשיו דווקא אצל חוסן סלח, יופי של גלישה של מישיילוב. קייז רנם עם הכדור הזה מחזיר אותו פעם, לונגו. בורחל מנסה, אבל עידו אקסי ברד עם הכדור, מחכה לעזרה, הוא עכשיו מקבל את ספואן חילו, מתחיל את הריסה ספואן חילו, חסן אבו זייד מאחור, אבל דור כוכב שולח את הכדור הזה החוצה. נהל חוטה בערות התנועה של מוחמד חטיב, לא נותן לו את הכדור. חטיב עוצר את הכדור, מתחיל את הריצה, צ'וקול מפריע לו, הולך לפינה, איך זה ייגמר? כדור חוץ לטובת רמת השרון. חתוכה עד גד עמוס, גד עמוס לא ממהר עכשיו, כדור אצלו בידיים, נותן לשעון לרוץ. חתוכה כדור הולך לאחור לחסן אבו זייד, שומר את הכדור אצלו דור כוכב, מפריע לו, ולונגו חוטף, מחפש את פאדי זידן, לונגו משאיר את הכדור, פאדי זידן נלחם, חוסן סלח חוטף, ועכשיו ספואן חילו, מתחיל את הריצה איפה של כדור, לאקסי ברד לא מגיע, עבייד אבו רביע, שולח את הכדור לצד השני, מישאלוב, מרחיק, אופם, אקרם שריח, נוגח, והכדור הזה יוצא החוצה. אנדרי לונגו שם את הרגל עם הכדור לפאדי זידן, פאדי נלחם, שלושה מקיפים אותו ועכשיו הכדור בורח לו, אמיל נינו, קייז גאנם מפריע לו, חתוכה בא אליו דור כוכב, מעיף את הכדור הזה גבוה, אקרם שריח מבצע את האווירה הזאת על אנדרי לונגו, ולונגו נופל. דניאל בורחל בורחל שולח את הכדור חטיב עד חסן אבו זייד, יופי של פולה אבו זייד עד שגל בראל חוטף לו את הכדור. עמודי חטיב מנסה על הקו, חסן אבו זייד שומר את הכדור אצלו. נהל חוטה בא עכשיו עם הכדור, כדור זה יוצא החוצה, נשאר להכין נצרת. תכף נדע כמה זמן מוסיף השופט המרכזי של המשחק הזה. דקה אחת של תוספת זמן. נהל חוט הבא.
כדור באמצע, קייס מנסה, אקרם שריח, מקדים אותו קייס רנם. כדור הולך הרחק עד עבידה אבו רביע. עבידה, כדור לא יוצא, מול פאדי זידן, עדיין עבידה אבו רביע. הולך לאחור, אמיל נינו, צופה זמן של דקה אחת, אכן, והכדור עכשיו עד מישאלוב. צ'וקול. קצת מתקשה להרחיק את הכדור הזה, אקסי ברד בא אליו. צ'וקול, הכדור שלו עולה גבוה. עד קייס רנם, לא מגיע, אמיל נינו. נינו שולח את הכדור לחסן אבו זייד. חסן, שומר קודם את הכדור אצלו. דור כוכב מפריע לו, עדיין חסן אבו זייד קשה מאוד לקחת לו את הכדור. עכשיו הוא מופל, והכדור אצלו. יאיה פיטי, כובש השער השני. עם הכדור שהנעל את המחצית הראשונה. יאיה, כדור חזק של יאיה פיטי. עכשיו הכדור של בורחל קייס רנם. דור כוכב, מנסה להשתחרר כוכב, שולח את הכדור שמאלה. אנדרי לונגו, פאדי זידן, מקבל את הכדור מול עבידה אבו רביע. עבידה שולח את הכדור הזה החוצה ושומע את השריקה של השופט, צינו דקל, ואנחנו כמובן יוצאים להפסקה 2-0, מובילה אחי נצרת במחצית הראשונה, וגם הקהל המקומי כאן אוכל להם כפיים. הפסקה וחוזרים. חצית שנייה יוצאת לדרך כאן באחי נצרת, אין חילוף לשני המאמנים, בטח לא אצל שלומי דורה שמוביל כאן 2-0 על חיים שבו, מהשערים של חמד חטיב ויהיה פיטי, ועכשיו כמובן החלפנו צדדים וטענו את הסוללות, מקווה שהשחקנים ידעו לתת לנו כדורגל משובח יותר. מישאלוב, רגל שמאל, יהיה פיטי, נינו מרחיק את הכדור הזה גבוה. לונגו מנסה, אנדרי לא מגיע, הכדור הזה עולה גבוה. שאל אחי נצרת, עד הרגל הסיימת של גל בראל, הקפטן של הקבוצה האורחת. נהלכות הבאה שולח כדור חזק, והכדור הזה יוצא החוצה. בר אביטן הוא זה שנוגח. חוט הבא. חוט הבא הפעם שולח את הכדור הזה. ולא מפריע, יוצא לכדור קרן, אכן. כדור קרן ראשון במחצית השנייה, והמבשל של השער השני, ספואן חלו, הוא זה שיקח את הכדור. סקר שקר עומד להיכנס לחזק את הקו הקדמי של רמת השרון. שחקן שהגיע מאקו, ניסה את המזל שלו באום אל-פחם, ליגה א', ועכשיו הוא ברמת השרון. יש לנו כדור קרן כאן בנצרת בעילות. ספואן חלו, כששופט דקל צינו, מרגיע את השחקנים. ואנחנו מרוכזים כאן במחצית הזאת, במחצית השנייה עכשיו ספואן חלו, הכדור עולה גבוה, מי שם מחכה, אקסי ברד שם את הרגל! יופי של ביצוע, עידו אקסי ברד. אבל השופט אומר לשוער, זה קל, כלום לא ירשם. צליל חתוכה, לוקח כמה מטרים קדימה. וואו, אם זה היה מתלבש לעידו אקסי ברד, יחדנו לרשום עוד שער נדיר ביופיו, כמו שער של מוחמד חטיב הראשון של אחי נצרת. כדור לגבוה, נינו, אקרם שריח ללא שום בעיה, שולח כדור לא טוב, שמאלה,
נמצא שם אנדרי לונגו, לוקח את הכדור, אומר לו תודה, לונגו מחכה לג'יארה, הולך הכדור עכשיו לדור כוכב, לג'יארה, ג'יארה קצת מתקשה, מנסה ברגל שמאל שלו, ג'יארה עובר טוב, ג'יארה עובר את הקרב שלך, ועכשיו מעלה את הכדור הזה ויקח גד עמוס, איזה טעות של גד עמוס, כמעט משלם את המחיר, פאדי זידן מכדרר את הכדור הזה, וגד עמוס, או שאתה מגרף, או שאתה לוקח את הכדור, מה אתה חוזים? פאדי זידן, עורף שם, שולח את הרגל שמאל ליד העמוד. יופי של התקפה לרמת השרון. משה מנרווחה אחרי כדור הזה גד עמוס, שולח את הכדור הזה חזק, גבוה. אקרם שריח, וואה. יש כאן אווירה של אקרם שריח על קאיזרנם. גם שלומי דואר מקים שלושה שחקנים לערוך חימום באחי נצרת. המון צעירים שצריכים לקבל את הדקות שלהם היום, וכמובן שישתלבו בהמשך. בינתיים נהיה במצב הזה של משה מישאלוב. מישאלוב לוקח את הכדור הזה עד דניאל בורחל, משתלט על הכדור בורחל, מנסה לעבור, דניאל ברגל ימין החלשה שלו, הכדור לא עולה מספיק טוב, ועכשיו בר אביטן מחכה לכדור, אבל מקדים אותו ספן חילו, יופי של פולה ספן חילו, יותר מדי, לוקח את הכדור הזה קדימה, והכדור עכשיו אצל הבית אבו רביע, מתן לכדור לצאת החוצה, והכדור מחדש את המשחק עכשיו, הביתה, הולך לאחור, נינו, כדור לא טוב של אמיל נינו, לסליל חתוקה, חתוקה שולח את הכדור, חוסן סליח, יופי של תרגילים חוסן סליח, אבל גם לזה יש סוף, יותר מדי עושה זאת. עכשיו הכדור בצד השני, פאדי זידן משתלט על הכדור, פאדי שולח את הכדור עכשיו, לונגו מעביר את הכדור, ג'יארה, ג'יארה עוצר, ג'וף, יופי של הצלה של השוער גד עמוס, ביתה טובה של ג'וף ג'יארה, וגד עמוס מגיב כראוי, אנדרי לונגו, יופי של בישול ג'יארה עם הביתה, והכדור הזה כמובן נהדף מהשוער של אחי נצרת. יש לנו כדור קרן כאן לטובת רמת השרון, דור כוכב הוא זה שיקח את הכדור הזה, האם רמת השרון מסוגלת לצמק? דור כוכב, הכדור שלו עולה גבוה, מי ינגח, מי ינגח, הכדור הולך לאחור, עכשיו קאיזרנם עובר, קאיזרנם רוצה לבעוט, סגור, והכדור עכשיו אצל ספן חילו, יופי של כדור לחסן אבו זייד, התפרצת כולה ירוק של אחי נצרת, הכדור לקבלו של חוסן סליח, מתחיל את הריצה, חוסן סליח מחזיר את הכדור, אופם, אבל היה שם השחקן שהפריע, גל בראל, הקפטן של רמת השרון, שלוקח את הכדור מהרגליים של חוסן סליח, כדור קרן לאחי. הנה החילוף, דור כוכב יוצא, מחליפו סקר שקר. סקר שקר מחליף את דור כוכב. עולה החלוץ, לנסות את המזל שלו במשחק הזה ולעזור לחבר'ה. סקר שקר ישחק יחד עם פאדי זידן וקייס רנם בהתקפה, כשספואן חילו לוקח כמה צעדים לאחור, ספואן חילו, הכדור שלו עולה, והנה הנגיחה של... לא, מסתדר, הכדור עכשיו עולה גבוה, מוחמד חטיב מוריד את הכדור הזה, מה אומר השוער? לא היה כאן כלום, פאדי זידן, השופט נוגע ביד של חוסן סליח, ממשיכים לשחק, חוסן סליח, הכדור ימינה, ספואן חילו עובר טוב, עדיין ספואן חילו, יופי של מבצע, ספואן חילו, חוסן סליח, חוסן יותר מדי מתעכב, נופל, ואין כאן כלום, מה אומר השופט? ממשיכים לשחק, חד בהחלטות שלו דקל צינו, והכדור עכשיו אצל חסן אבו זייד, שומר את הכדור, סקר שקר, מפיל אותו, סקר גובר, ויש לנו קצת רוויה שם, והכדור סופו של דבר הולך לרגליים של שחקני אחי נצרת, אמין לנו, לוקח את הכדור. אצלנו עדיין 2-0 לטובת אחי נצרת, השער השני כמובן היה פיטי, מגיע מאחור, מקבל כדור יפה, כדור קרן, מצב נייח מספואן חילו ונוגח פנימה,
גד עמוס, אקרם שריח, ספואן חלו. הייתה שם אווירה, השופט אומר אין כאן כלום. לונגו, חייז רנם, הכדור עכשיו אצל פאדי זידן, פאדי מנסה לעבור יותר מדי, ועכשיו גיארה, עובר טוב גיארה, השוער יוצא, גיארה בועט לגוף של גד עמוס. יופי של תגובה של גד עמוס, קצת היה מוזר שהוא יצא מהשער, אבל בסופו של דבר הוא הצודק, עם הרגל ועם היד הארוכה שלו משתלט על הכדור. הכדור עכשיו הולך לאחור, אביטן מחכה לכדור, הכדור עולה גבוה עד חוסיין סאלח, עכשיו בר אביטן שם את הראש, משתלט על הכדור, מישאלוב, דניאל בורחל, כדור חזק של בורחל לפאדי זידן, אבל הפיטי לא מסתכן, שולח לקרן, מי ייקח את הקרן הזה? כדור עכשיו, אף אחד כחול ניגש לכדור, בסופו של דבר אנדרי לונגו הוא זה שיקח את הכדור. לונגו רואה את אברהם צ'וקול לבד שם דויין מאחור, צ'וקול ברגל ימין עכשיו שולח את הכדור עכשיו לדניאל בורחל, בורחל מנסה את הביטה הזאת, חלש החוצה. גד עמוס לאט לאט לוקח את הכדור הזה, השופט אומר לו יאללה קדימה, שחק שחק. גד עמוס שולח את הכדור הזה גבוה, צ'וקו נמצא שם, גיארה, אבל הכדור של ג'ף לא טוב. עמד חטיב מופל שם, דניאל בורחל חוטף את הכדור, מתחיל את הריסה שלו, בורחל עבידה ברביע, הכדור אצל אמיל נינו, נינו שולח את הכדור הזה גבוה לחוסיין סאלח, חוסיין צעב נבדל, דניאל בורחל מחדש את המשחק הזה, גל בראל, כדור חייב להיות על הדשא, ולונגו צועק על השופט, והשופט עכשיו מזהיר אותו. פעם אחרונה שאתה צועק, אומר לו, די כבר, אנדרי לונגו. שופט שומע אותו. עובדה ברבי, משאיר את הכדור הזה לצאת החוצה לידו סקר שקר, החלוץ שמגיע לחזק את הקו ההתקיפי של רמת השרון. חסן, רגל גבוהה. לא, אומר השופט, היא דווקא, אווירה דווקא. מוזר, השופט דווקא רץ להמשך ההתקפה, אבל עכשיו הוא משנה. מעניין. דקלצינו, עד עכשיו יש לנו שפחים להגיד על השופט הזה, אבל עכשיו לא מובן מה הוא עושה. עכשיו גיארה, מעביר את הכדור. רנם! אופם, קייס רנם! ושם היה פיטי לוקח את הכדור הזה. קייס רנם חייב היה להגיב יותר מהיר. לקחת את הכדור הזה, אבל הכדור הזה נחסם שם. ג'יארה, ג'וב גיארה, הכדור לא מגיע אליו. עידו אקסיברד, עידו מנסה, קצת נחסם, עדיין עידו אקסיברד עכשיו מנסה לעבור, עדיין עידו מחכה לעזרה. ספואן חילו מקבל את הכדור, חילו מריץ עכשיו באמצע את חסן אבו זייד, חסן מחפש את חוסיין סאלח, נותן את הכדור לעבידה אבו רביע, חזק מדי הכדור, אבל עבידה אבו רביע בקושי נוגע ונופל וכמעט מפיל את המאמן שלו עבידה ברביע, כדור רחוק ממנו, ודניאל בורחל לוקח את הכדור הזה. בורחל, בר אביטן שולח את הכדור לאמצע, הכדור לא טוב, איכשהו מגיע לאברהם צ'וקו, מוחמד חטיב נסה לפריע, גיארה, ג'וב גיארה עם הכדור, ג'וב חייב לקבל את הכדור, לא לשלוח אותו, עדיין גיארה מקבל, גיארה שולח כדור, עכשיו מגיע לקייס רנם, איזה שער קל, גייס רנם מנצל את הטעות של ההגנת אחי נצרת, לא מתבלבל, בין הרגליים של גד עמוס, מצב מאוד קל, שולח את הכדור ישר, מדויק, לנקודה הנכונה, לרשת,
2-1, רמת השרון מסוגלת לחזור במשחק הזה. לא משאירים את קייס רנם לבד, לא עושים טעות ליד קייס רנם. וקייס רנם מעניש תחי נצרת, זה הופך להיות מעניין עכשיו. אנחנו 55 דקות של כדורגל. האם אחי נצרת תלך לאחור, והאם רמת השרון תנצל עכשיו את היכולת הטובה שלה. הכדור חזק ליישוב גיארה. גיארה מנסה מול נהל חוט הבא, חוט הבא. אומר לו הכדור הזה יוצא החוצה. איזה טעות בהגנה שם של אחי נצרת, והלחץ עכשיו עובר דווקא אצל הירוקים. קייס רנם מקבל את הכדור, מרים את הראש ישר, בועט כדור מדויק, פחות חזק לרשת, וכמובן גד עמוס לא יוכל להדוף את הכדור הזה, הוא רק מוציא את הכדור הראשון מהרשת שלו. עכשיו הכדור באמצע, רמת השרון מרגישה שהיא יכולה לעשות זאת. לונגו שולח את הכדור, אבל נמצא שם עובדיה ברביע. עובדיה ברביע מקבל את הכדור, בא אליו סאקר שקר, שולח את הכדור חזק לחוסן סאלח. חוסן שם את הראש, לא מגיע, מקדים אותו. דארן בורחל, שקר עם היד, משתמש סאקר שקר. פאדי זידן, ליד הכדור. אמיל נינו לוקח את הכדור הזה, כדור חזק שלו הולך לעובדיה ברביע, מוחמד חטיב מנסה, מוחמד חטיב משתחרר מגיארה, חטיב מחכה לעזרה, אחד על אחד, מה עושה מוחמד חטיב? שולח את הכדור דווקא לחסן אבו זייד, חסן, אבל לונגו חוטף לו את הכדור, פאדי זידן מחכה להצטרפות של סאקר שקר, שולח לו את הכדור, ריצה טובה עכשיו של סאקר שקר, עובדיה ברביע נאלץ להחזיר את הכדור לשוער גד עמוס, לחץ טוב של קייס רנם, הכדור אצל לונגו, דקות טובות של רמת השרון, לונגו שלח את הכדור לגיארה, גיארה חזק מאוד, הכדור עכשיו אצל ג'וב גיארה, מנסה לבעוט והכדור הזה יוצא החוצה. שתיים אחת, מובילה אחת, אחי נצרת, וכמובן הלחץ עובר אצל הירוקים, ואנחנו כמובן כולנו תקווה שהפציעה הזאת של גיארה תעבור בשלום. ג'וב גיארה על הרגליים. פאדי זידן מעביר את הרוחב, בוא בונה עם הקרן הזאת, רז רז, עכשיו פאדי זידן, דקות טובות של רמת השרון, פאדי זידן, עכשיו הכדור עולה גבוה, הנה הנגיחה! כמעט ראיתם גל בראל. מקודם אמרת לא התאמנו, רז תחליט. כמובן חילוף אצל... חילוף... גד עמוס כמעט פוגש עוד כדור
מסוכן, אבל למזלו גל בראל לנוגח החוצה את הקרן הזאת של פאדי זידן. מוגדר מאוד לאבד את הזמן, ותכף נראה את החילוף כמובן באחי נצרת. גד עמוס, האם נראה עוד שער במשחק הזה? גד עמוס שולח את הכדור הזה גבוה, ועכשיו מישאלוב מעיף את הכדור גבוה, מי מחכה לכדור הזה? קייס רנם מנסה להפריע, וגם סאקר שקר שם את הגוף החזק שלו. סאקר שקר, קייס רנם, אם אינינו גובר על שניהם, ופאדי זידן מנסה, אבל הכדור הזה אף שמיימה. ג'וף גיארה, גיארה הולך לפינה, עכשיו מוחמד חטיב שולח את הכדור הזה החוצה. אדלסון באיה, אדלסון באיה הוא הרכש, הוא השחקן שיחליף את ספואן חילו. ספואן חילו משחק טוב, יורד, ואדלסון באיה ברזילאי הוא זה שיכנס עכשיו. באיה נכנס להחליף את ספואן חילו, כבר מוקע בעמדה שלו, אבל עכשיו לונגו, זה פחות מעניין אותו, הכדור עולה גבוה, גד עמוס עודף, לא טוב לרגליים של פאדי זידן. פאדי זידן הולך לאחור, השחקן שלו שרוע על הדשא, אבל דניאל בורחל לא מוצא את הכדור, ועכשיו השופט אומר יש שם פגיעת ראש, וגם השוער אומר שהוא נפגע, ולכן אני חייב לעצור את המשחק הזה. ספואן חילו כבר בחוץ, ובריה נסה לעזור לחברים שלו. 64 דקות של כדורגל, עדיין אחי נצרת מובילה 2-1, וחיים שבו מבחינתו יכול לסמוך על השחקנים שלו שיעשו משהו ואולי להרגיש שהם יכולים לחזור למשחק הזה. בינתיים גד עמוס על הדשא מחכה לטיפול. קייס רנם אחרי הטיפול תכף יחזור, וגם גד עמוס אומר שהוא יכול להמשיך לשחק. קרוזה יוצא החוצה, השופט אומר בוא נחזיר את השוער, צליל חתוקה שיתחיל לחדש את המשחק הזה. חתוקה שולח חזק, איתה אנשים של רמת שרון, קייס למגיע ולסאקר שקר, או פעם, אמילינו, נלחם על הכדור. באיה, ג'וב גיארה מנסה לעבור, ותקעה שם אצל נעל חוט הבא, הכדור הזה יצא החוצה. כדור חזק, גל בראל, גיארה. אביטן שם, והשופט אומר כדור חוץ לרמת השרון. חטיב שם את הרגל, באיה רחוק מהאירועים עדיין, השם נבדל. אמן לינו, לוקח את הכדור הזה. אמן לינו, ליד הכדור הזה. כדור חזק של אמן לינו, עכשיו הכדור עולה. אקספרד שם את הראש שלא מגיע. אז הרב זייד גם לא מצליח להשתלט עכשיו. לונגו. אנדרי לונגו משתלט על הכדור, הרב זייד מפריע לו. לונגו. הכדור עכשיו אצל חסן אבו זייד, וחוסיין סאלח יראה כרטיס צהוב על הכניסה הגסה הזאת. שופט אומר אף אחד יתערב, חוסיין סאלח
רואה כרטיס צהוב, שולח את הרגל לאנדרי לונגו. ועכשיו רואה את הצהוב. שופט אומר, עוד כרטיס צהוב? לא, הוא רק מזהיר את מוחמד חטיב, שפחות יאיר על המהלכים ועל הביצועים של השופט. הוא רוצה שהמשחק יזרום, ומוחמד חטיב כמובן מקבל זאת. משה מישאלוב, ליד הכדור. מישאלוב, הכדור שלו גבוה. צד שם היה פיטי מרחיק פאד זידן, משתלט פאד זידן. בשמאל, לידיים של השוער. דואג סיברת בנושא. חסן אבו זייד, דואג סיברת, הכדור עולה גבוה, חסן סלח מחכה לכדור. הכדור יוצא, אכן, הכדור יוצא החוצה. צליל חתוכה. נינו מחכה לכדור, לא נוגח, סקר שקר, מעלה את הכדור עכשיו לפאדי זידן, פאדי זידן, הכדור של סקר שקר משתלט עליו מול ה-IPT, סקר, שולח את הכדור לצד השני, נמצא שם, גיארה, לא מגיע, ועכשיו אדיסון באיה, עם הכדור, באיה מתחיל להתקדם, באיה במבצע הראשון שלו, אדם באיה מרים את הראש, באיה שולח את הכדור קצר לידו אקסיברד. ג'וב גיארה מנסה להרחיק, לא מצליח, ועכשיו גיארה עובר את מוחמד חטיב. גיארה בורח, מוחמד חטיב מפיל אותו ושומע את השריקה. גיארה. ג'וב גיארה. לונגו. אנדרי לונגו שולח את הכדור עכשיו, סקר שקר עושה סיבוב, מחכה לכדור, סקר שקר! בועט החוצה. גדמוס עם הכדור. גדם הוא שולח את הכדור הזה חזק. חסן אבו זייד מגיע, לונגו מנסה להשתלט, עכשיו לונגו לקייס רנם, קייס רנם קצת מסתבך, הכדור יוצא למין, נינו מעביר אותו עכשיו פעם לחסן אבו זייד, הולך לאחור, נעל חוטבה, קייס רנם מנסה, הכדור הזה עולה גבוה לחוסן סאלח, משתלט על הכדור חוסן סאלח, מגיע עכשיו עוד פעם חוסן סאלח עם הכדור, הולך לפינה חוסן סאלח, עידו אקסיברד מתחנן לכדור, יא חוסן. כדור עכשיו גבוה, יאיה פיטי מנסה לנגוח, אקרם שריח, ועכשיו הכדור אצל ג'וב גיארה, סקר שקר עולה קדימה, גיארה עם הכדור, בא אליו נלחות הבא, הכדור נשלח גבוה, חוצה. גדמוס אומר שאני לא יכול לבוא את הביתה הזאת, והשופט אומר לו, אל תתעסק עם הזמן, ועכשיו אמיל לינו, הוא זה שיקח את הכדור. עוד חילוף באחי נצרת, אבו עלי הוא זה שיכנס, עלה הבקר, החלוץ של אחי נצרת תכף ייכנס על הקווים. כדור עכשיו, הרחקה לא טובה, מוחמד חטיב שם משתלט על הכדור,
حسين صالح ولاي ابو خلاف اخشاب حسين صالح נדחף חוסן והשופט אומר הכדור כדור חוץ ועכשיו יהיה חילוף כשעלה בקר אבו עלי אכן יחליף את חוסן סאלח ניסה השתדל במשחק הזה קיבל צהוב והשופט אומר חוסן בחוץ הכי קרוב לקו החליף אותו אבו עלי עלה בקר על ה... דשא ועכשיו פאדיס דם עשה לבואות לגוף שלי היה פיטי סאקר שקר נלחם על הכדור שומר אותו סאקר שקר ויש לנו כדור חוץ כדור קרן, כדור קרן אומר השופט אכן רחקת כדור לא טובה ופאדיס עידן לוקח את הכדור הזה האם התקפה תשתלם בסופו של דבר לרמת השרון עכשיו הכדור ללונגו או פעם פאדיס עידן מרים את הראש פאדיס עידן כדור לא טוב בורחל הולך לאחור מישאלוב לונגו מנסה אבל הכדור הזה גבוה מדי חסך מדי יוצא החוצה הביתה בו רביע שולח את הכדור עכשיו מישאלוב לא מגיע אידואק סיברד עידו אקסיברד רואה את התנועה עכשיו של אדיסון באיה שולח לו את הכדור באיה משתלט על הכדור באיה! ציל חתוכה וואי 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 באיה מקבל יופי של כדור מאקסיברד אבל חתוכה בזמן הנכון יוצא ועודף את הכדור הזה החוצה חוט הבא באיה כדור עכשיו כדור יש אווירה, שופט אומר יש כדור לטובת אחי נצרת מהלכות הבא ייקח את הכדור הזה מהלכות הבא עם הכדור איזה ראש ירוק הנגח, חוט הבא הכדור עולה כמעט, כמעט אף אחד נוגע בכדור הזה וכמעט הוא מפתיע את צליל חתוכה יופי של כדור של חוט הבא חתוכה נפגש שם סאקר שקר אמילין לו שחקן פיזי מאוד שם השופט אומר אווירה על ברוויטן ברוויטן לא מחדש לא הכדור לא עומד הוא צריך לעצור את הכדור מישאלוב שולח את הכדור עכשיו לפאדיס חייזרנם פאדיס עידן שם עדיין 2-1 דור כוכב נכון. יש שיר מפורסם בערבית, קוראים לו יא בהיה, כמעט שרתי לו אותו. אדיסון, אדיסון בהיה, בהיה כמעט, כמעט פוגש לפני 10 דקות, אבל זו הפעולה הראשונה, החכמה הראשונה שהוא עושה, וגם משתחדש שלא נותן לו לרוץ, הוא יודע לכדרר, אבל ראית כשהוא פינה את השטח, נכון, עידו אקסיברד שולח לו יופו של כדור, אבל התזמון החם של צליל חתוכה שקורא את המהלך ומונע את השער של בהיה. דור כוכב יוצא החוץ אחרי השער של רמת שרון סאקר שקר חלוץ באקו
בעיה עם הכדור. אדיסון בעיה, בוא נראה משהו ברזילה, אדיסון בעיה. אני אענה לך עכשיו, יש סיכוי ועוד איך, ואנחנו משחקים. אנחנו משחקים מרחבה לרחבה עכשיו בהוד השרון. פאדי זידן, קייז רנם וסאקר שקר שהגיע מהפועל עכו, ניסה את המזל שלו בליגה א' ואום אל פחם ולא השתלב, ועכשיו הוא נכנס לחזק את הקו ההתקפי במקום דור כוכב. ראינו כבר פעולה טובה של סאקר שקר. אין קישור במשחק הזה מרחבה לרחבה, גם אצל אחי נצרת וגם רמת השרון. לא יהיה מופתע. סאקר שקר, למה? מה רע בסאקר שקר? בוא נראה עכשיו! השוער סיר חתוכה. הוא לא יודע להגיד את זה, זה הבעיה שלו. תגיד סאקר שקר, תגיד. אולי עכשיו, הנה הלונגו, לונגו עם החטיפה, שולח את הכדור. גיארה, משתלט על הכדור? לא, זה רחוק מדי, ועכשיו נערכו אותה וסוגר אותו. ג'וב גיארה, עושה את הסיבוב, גיארה מחכה. הנה הרוחב, יש לנו כדור קרן. זה הסיפור, מרחבה לרחבה אנחנו משחקים, ועכשיו עוד כדור קרן, ורמת השרון יכולה ומרגישה שבהחלט יכולה לכבוש כאן. פאדי זידן הולך לעוד קרן ברמת השרון, כמובן. מחפשים עוד, מסתכלים לספסל, מי נמצא שם? אבל בינתיים מסתפקים רק בחילוף אחד, כנראה שזה החומר שיש להם להציע. פאדי זידן לוקח כמה צעדים לאחור, קרן יכול להיות מסוכן לרמת השרון. פאדי זידן, הכדור שלו עולה גבוה, הנה הנגיחה! מה אומר השופט? הייתה שם דחיפה לפני שגל בראל נוגח, וגד עמוס שם אומר, אני פצוע. מכמה דקות הוא דיווח על פציעה לשוער, ועכשיו לך תדע, האם זה משחק שניות? חיים שבו עצבני מאוד על הקו, הוא חושב שהשוער של אחי נצרת בא לשרוף את הזמן, ומאור פדידה תכף ייכנס. אמיל נינו. ג'וב גיארה שולח את הכדור הזה לפדי זידן, לא מגיע עכשיו, נמצא שם. עכשיו פאדי זידן מקבל את הכדור, פאדי זידן מרים את הראש, הולך לפינה, פאדי זידן, אחד על אחד מיועי הפיטי, הולך לפינה, פיטי, וזידן בועט. קייז רנם וסאקר שקר חיכו, אבל פאדי זידן הלך על ביתה. אמיל נינו, שוב מתייעץ עם השופט ועם השוער, איך אני בעט, והזמן... עובר ועוד איך. מור פדיד התחף נכנס. אמילינו. כדור חזק. ועכשיו יהיה חילוף. שהשלט לא מוכן. מעלה בקר. נכנס לחזק את הקו ההתקפי של אחי נצרת. עובד אבו רביע נמצא שם עם הכדור, הוצאת חוץ. אבו רביע, עלה הבקר, אבו עלי נסגר שם בפינה, שניים מקיפים אותו ברחל, אומר הכדור הזה נשלח לרגל של עלה הבקר, ועכשיו יהיה חילוף. זהו, שיש כאן בר אביטן שיוצא, מחליף אותו 16 מור פדידה. סאקר שקר שולח את הכדור חזק למור פדידה, לא מגיע, ועכשיו עלה בקר חוטף את הכדור, יופי של פעולה למוחמד חטיב. מוחמד חטיב משתלט קודם על הכדור, בא אליו דניאל בורחל. חטיב בנים את הראש, הכדור שלו עולה גבוה, צליל חתוכה. פאדי זידן על עובד אבו רביע, חוטף לו את הכדור, מבצע את האווירה הזאת. אקסי ברד רוצה להפריע, גל בראל שם רוצה את הכדור הזה,
גל בראל, שולח את הכדור הזה גבוה, ונמצא שם קייס רענם, קייס שולח כדור גבוה, ועכשיו הכדור מור פדידה, אבל חסן אבו זייד מרחיק את הכדור הזה, הזמן עובר והלחץ עובר על שחקני אחי נצרת. דניאל בורחל, סקר שקר מחכה לכדור, אבל הכדור הזה יוצא החוצה, מהרגל של חסן אבו זייד. דניאל בורחל, בורחל שולח את הכדור עכשיו, פאדי זידן מנסה להשתחרר, אקרם שריח שם קץ להתקפה הזאת, שולח אותה עד מישאלוב. מישאלוב הולך לשוער, ציר חתוקה בא אליו, עידו אקסיברד, חתוקה, כדור לא טוב עד אברהם צ'וקול, צ'וקול שם את הראש, לוגח את הכדור לג'וף גיארה, גיארה שולח את הכדור שם נינו, כדור לא טוב, אבל בסופו של דבר הוא מגיע ל... גל בראל ששולח אותו החוצה, עוד לא. קצת צלט בהתקפה הזאת, ג'וף גיארה משתלט על הכדור. גיארה נופל, והכדור אצל אדיסון באיה דרך חסן אבו זייד, הולך לאחור, חוט הבא. מעדיף את מוחמד חטיב, אבל הכדור לא מגיע אליו. כדור עכשיו אצל אנדרי לונגו, חטיבת כדור עכשיו בצד השני. הנה כאן עידו אקסיברד מנסה להשתחרר, עידו אקסיברד שניים מקיפים אותו, אבל דניאל בורחל גובר עליו. בורחל, כדור לא יצא, עד עובדה אבו רביע, סקר שקר בא אליו, עובדה מעיף את הכדור הזה. הייתה שם אווירה של דניאל בורחל. אמל נינו משתלט עם היד אבו עלי ורואה כרטיס צהוב, מיותר בהחליט הביתה הזאת. עוד 5 דקות, תדע כמה זמן מוסיף השופט הראשי דקל צינו. עכשיו קייזרני מנסה, חסן אבו זייד שולח את הכדור הזה, אברהם צ'וקול שולח את הכדור הזה, ג'וף גיארה, ג'וף גיארה ללונגו. אנדרי לונגו עם הכדור שולח אותו חזק, סקר שקר לא מתערב במשחק הזה, ועכשיו הכדור אצל חסן אבו זייד, שם את הרגל, אבל הכדור אצל סקר שקר, משנה כיוון לג'וף גיארה, גיארה בלא מפריע, עכשיו בא אליו נעל חוטבה, ג'וף גיארה מול חוטבה, אחד על אחד, עובר אותו בקלות, הכדור עכשיו כדור רוחב, עד אקרם שריח, ודין נעל חוטבה, לרגל שמאל, מנסה להרחיק, עד עידו אקסיברד, עידו, אדסון באיה, כדור עכשיו אצל עלה, אבו עלי, שולחת הכדור לחסן אבו זייד, חסן מנסה, אבל פדידה מור, פדידה חוטף את הכדור, והקהל לא אוהב את הפעולה הזאת של חסן אבו זייד. כדור רחוק לג'וף גיארה, משתלט על הכדור ג'וף, בעזרת היד, שופט אומר הכדור נשאר לאחי נצרת. חסידים, אור חסידים הוא החילוף השלישי אצל חיים שבו. כדור לא טוב של אמילינו. אברהם צ'וקול. צ'וקול שולח את הכדור הפעם. אנדרי לונגו. לונגו נותן עכשיו לדניאל בורחל. בורחל משתלט על הכדור, בא אליו אבו עלי, בורחל שוב לאנדרי לונגו, לונגו
לא מצליח להרים את הכדור הזה. עכשיו אולי כן, עד יאיה פיטי. יאיה מרחיק כדור לא טוב. עבדה רביע. מור פדידה עם הכדור מנסה לבעוט. פדידה לא מצליח והכדור הזה לידו אקסיברד. אבל מישאלוב נמצא שם. מישאלוב מרחיק עד צ'וקול. עכשיו הכדור הפעם אצל מישאלוב. חסר אבו זייד מנסה, אבל עם היד שהוא שולח את הכדור הזה. אין כאן כרטיס צהוב ומעל השופט, ויש כאן חילוף, יש חילוף והכי נצרת, עידו אקסיברד יוצא. מחליף אותו יוסף סמרה. אקסיברד מוחקה על הכפיים של הכי נצרת, השקיע המון מאמץ במשחק הזה, אומנם לא כבש, ויוצא למנוחה, ויוסף סמרה. שמגיע מהנוערים של אחי נצרת, ממחלקות הנוער, וזה שמחליף מישאלוב, שולח את הכדור הזה גבוה, מישאלוב, הנה הנגיחה, עד הידיים של השוער, גדמוס. שלוש דקות, זה מה שנשאר, גדמוס, לאט לאט הולך, לא רוצה לפספס את היתרון הזה, 2-1, הוביל אחי נצרת כאן. עוד שלוש דקות נדע כמה זמן מוסיף השופט, ועכשיו נהיה בהתקפה הזאת של מוחמד חטיב. מוחמד חטיב נותן לחסן אבו סאלח. חסן אבו זייד שצריך לחשוב קדימה. חסן נותן את הכדור עכשיו לאבו עלי. עלה בקר. האם יחזיר את היכולת הטובה שלו מלפני שנה? עלה הולך דווקא לאחור. עבד אבו רביע. שולח את הכדור הזה גבוה, והשוער צליל חתוכה. ללא שום בעיה לוקח את הכדור הזה. מבחינת חיים שבו ניסה את כל החילופים, גם מור פדידה וגם אור חסידים, בתקווה שיביא לו את האור לרמת השרון, אבל בינתיים הכדור הולך לידיים של השוער. הייתה שם אווירה כמובן, וגד עמוס ייקח המון זמן עד שהוא משחרר את הכדורים. השופט דקל צין, השופט צופה זמן של 4 דקות, מספיק זמן אולי בשביל שבו לנסות לחזור למשחק. אור חסידים מחליף את ג'וף גיארה. אור חסידים אמיל נינו כדור מגיע על הבקר, אבל מקדים אותו דניאל בורחל. יופי של קונטרול חיים שבו. אבו זייד על הבקר, כדור לא טוב, יוצא לו מהרגל. לונגו מישאלוב שולח את הכדור, חסן אבו זייד נוגח את הכדור עכשיו. מוחמד חטיב מנסה, מוחמד חטיב מנסה את עלה בקר. עלה בקר, הם הוא אבו עלי של המשחק הזה. אבו עלי, אבל ציל חתוכה גובר עליו. יופי של הדפעה של ציל חתוכה, אבל איזו החטאה של אבו עלי. יופי של מצב, אחד על אחד, חתוכה. הפעם גובר, פאדי זידן בצד השני. פאדי זידן דוחף שם את אמיל נינו, והכדור יוצא החוצה, אין כדור קרן. האם אחי תבכה על המצב הנפלא הזה? אבו עלי באחד על אחד מול חתוכה, כדור לא טוב, סקר שקר, שולח את הכדור לצד השני, זה מסוכן, אבל עכשיו נמצא שם באיה עם הכדור, חסידים בא אליו, אדיסון באיה משתחרר ממנו, עדיין באיה, שולח את הכדור מחכה לעזרה, עכשיו באיה קצת חסום, ועכשיו קייס רן חוטב לו את הכדור, לונגו, אנדרי לונגו שולח את הכדור, עובדה אבו רביע, רואה את שם סקר שקר ומעיף את הכדור הזה, לא מאמין למצב הזה, אבו עלי, איך הוא לא כובש מהמצב המסוכן הזה. ועכשיו בזמן שנשאר
דניאל בורחה על הכדור של העולה גבוה, בורחה על הרחקה לא טובה, ועכשיו חסן אבו זייד רוצה להרחיק את הכדור הזה לפני דקה. איזה מצב, אחד על אחד, אבו עלי מול צליל חתוקה, ואבו עלי לא יכול להכניע את חתוקה, ועכשיו יש כאן עבירה. אבו עלי מבצע, והקהל לא אוהב את השריקה הזאת. חתוקה גיבור הרגע, באחד על אחד אדיר לוקח את הכדור מהרגל של אבו עלי, שעדיין לא חם ולא מחזיר את היכולת, לא משחזר את היכולת שלו. כדור של חתוקה גבוה, נינו מרחיק עד לונגו לאחור, נמצא שם אברהם צ'וקול, משתלט על הכדור, צ'וקול, כל החברים שלו למעלה, זה מה שהוא עושה, ישלח את הכדור הזה גבוה, צ'וקול גבוה, נינו מנסה להרחיק, לא טוב, שם פדידה, וגם השוער ששומע את הכפיים, גד עמוס, בדקה או ב-50 שניות שנשארו, גד עמוס עד שיקום, שם בודק למצבו של מור פדידה, ופדידה כמובן, עמוס שולח את הכדור הזה גבוה, משהו כבר בפה, והשופט אומר לאדיסון באיה, אולי זה המצב האחרון שלך. באיה נופל, והכדור, עכשיו הייתה שם אווירה, והשופט הייתה שם אווירה, אומר, וצליל חתוקה הוא זה שיקח את הכדור הזה, אין לו זמן לבזבז, שולח את כולם קדימה. הזמן החוקי למשחק הזה תם, תוספת זמן של 4 דקות, באו לקיצר. עכשיו סיל חתוקה שולח את הכדור הזה, כל הקהל שורק, אבל השופט לא שומע את השריקות. השופט רואה עכשיו את חסן אבו זייד עם הכדור, שולח עכשיו את אבו עלי מול חתוקה בהזדמנות האחרונה. אבו עלי מלפני דקה החתי, אבו עלי, חתוקה, אבו עלי נופל ואין כאן כלום, ועכשיו תבוא השריקה פעמיים אותו תסריט על הבקר. אבו עלי, צליל חתוקה הוא זה שגובר, לא יומן מה קורה כאן בצד השני. האם אחי תפקיע על ההזדמנות הזאת? אקרם שריח מעיף את הכדור הזה, והנה השריקה שנועלת את המשחק הזה. 2-1 מנצחת אחי נצרת את רמת השרון, ואבו עלי צריך לשאול את עצמו פעמיים, איך אני לא מכניע את השוער צליל חתוקה? איזה דרמה בסוף, אבל הנקודות נשארות כאן באלות שמובילה אחי נצרת ומנצחת 2-1 משערים של חטיב ויהיה פיטי קייס רנם, רק מצמק. תם הסיפור חבר'ה, אליכם.